לך. שבוע טוב. פנחס, בוא נגיד לצופים מה יש לנו היום. היום אנחנו מתחילים בשעה טובה ומוצלחת, תוכנית חדשה, פותחים עונה. לתוכנית קוראים אתם מסוגלים. אנחנו בכל שבוע ביום ראשון בשעה 12 נארח כאן דמות מוכרת מעולם הכדורגל, מעולם האומנות, אנשים מפורסמים כאלו ואחרים שנעסוק איתם בדברים העומדים ברומו של עולם, בסגולות, בענייני המזל, מיסטיקה, דברים שאנשים צריכים עצות בחיים לכל מיני תחומים, ובעזרת השם הכל כמובן באווירה של שמחה, של אנרגיות טובות. והיום אנחנו מתחילים את התוכנית הראשונה שלנו עם אורח יקר מאוד, שההיכרות שלנו הולכת 25 שנה אחורה, נפסקה ל-23 שנה, וחזרה עכשיו בתקופה האחרונה. אני מאוד נרגש, אם אני לא טועה, זו פעם ראשונה שלי בטלוויזיה ולא בתחום הספורט, אז הכבוד הוא לי, במיוחד גם להיות בתוכנית הראשונה, אז שיהיה בהצלחה. שיהיה לנו בהצלחה. בוא נדבר על דבר שאני חושב שהוא הכי חשבתי לדבר עליו היום, בתוכנית של היום. זה נוגע להמון אנשים, דתיים כחילונים, עניין של מזל. מי לא צריך מזל בחיים? עכשיו, בגלל שאתה כדורגלן, ומי שלא מכיר, אתה... עוד מעט נדבר קצת על העבר המשותף שלנו, אבל מי שלא מכיר, אז אתה היית כוכב גדול בהפועל תל אביב, שחקת בטורקיה כמה שנים? 8. 8 שנים היית בטורקיה? 8 שנים בטורקיה, נבחרת ישראל. יש אומרים שאתה החלוץ הכי מהיר שהיית אי פעם בליגת העל, נכון? יש לך מחלוקת עם... העבר שייך להיסטוריה. שייך להיסטוריה. עכשיו אנחנו פה. אז זה לגבי העבר. אז אנחנו נדבר היום על ענייני מזל. ענייני מזל, ועד כמה האדם יכול לשנות את המזל שלו, מי קובע את המזל של האדם, עד כמה הוא קריטי בחיי האדם, ואם יש דבר כזה שנקרא מזל לעם ישראל. אז אני רוצה להתחיל איתך בדבר ראשון, דווקא בגלל שאת הכדורגלן עבר מוכר מאוד, אני חושב שכדורגלנים יש להם הרבה עניינים שקשורים למזל, והרבה עניינים שקשורים לאמונות. אז בוא נדבר על אמונות תפלות. בוא נתחיל קודם עם משהו הפוך מהמזל, נתחיל אמונות תפלות. תן לנו קצת רקע לאמונות התפלות שלך, ספציפי, מה שאתה מכיר מאוד שחקנים. אני עוד מהיותי שחקן כדורגל, אני מושך את האמונות האלה שהן כבר לא קשורות למגרש, אם פעם שהייתי נכנס למגרש, זה רק עם רגל ימין, לנשק את הדשא, אם שבוע לפני זה הייתי מכניס גול, לא היינו מנצחים, אז צריך לנסוע באותו דרך כל השבוע, צריך לעשות את אותם, דברים. לשים את אותם חולצה, את אותם מכנסיים, את אותם נעליים, גרב ימין, גרב שמאל, נעל ימין, נעל שמאל, לקשור נעל שמאל, לקשור נעל ימין. מקפידים בזה. אני מאוד מקפיד עם הדברים האלה, למשל, זה עד היום, זה להיכנס לכל מקום ברגל ימין. אני לא יודע עד כמה זה טוב או לא טוב, כי אם חס וחלילה התבלבלתי או טעיתי, או שכחתי לעשות איזה משהו, אז איך מתקנים את זה? תוך כדי. שמתי את הגרב, מרץ צד שמאל, צד ימין, את הנעליים. מה עכשיו צריך להוריד? לא צריך להוריד. אני קם בבוקר, מודה אני, נוטל ידיים. לפעמים זה דברים שאתה... זה על הבוקר. אתה יודע, לפעמים אתה שוכח. אז 9-10 בבוקר, שכחתי, נזכרתי שלא אמרתי. ואז הלך עליך. אז מה עושים עכשיו? דברים שגם אני עצמי, אני לא יודעת כמה זה טוב או לא טוב האמונות האלה, אבל אני חי עם זה, ברוך השם, הכל בסדר. אז בוא נענה על זה. בעצם בוא ננסה להיכנס לעומק של העניינים. חלק מהדברים שאמרת, הם באמת כתובים בהלכה. הם כתובים בזוהר, כתובים בספרי הקבלה, כן לעשות אותם. אבל השם שלהם, אמונה תפלה, כשמו כן, או מה זה תפל? זאת אומרת שזה לא העיקר. יש אמונה עיקרית, ויש משהו שהוא נלווה, שהוא תפל לעיקר. האמונה העיקרית זה אמונה בבורא עולם, שהוא זה שקובע לאדם את ההצלחה שלו, ואין עוד מלבדו, והכל בידיים שלו, וכשהוא ירצה, הכל יסתדר. זו האמונה העיקרית. יש אמונה שהיא תפלה לזה, שבאדם רוצה ללכת בדברים שאולי יועילו לו, אם הוא עשה אותם והצליח, אז הוא חושב שזה תלוי בזה. אבל את האמת, כמה פעמים הלכת עם אותם גרביים ואותם זה, ולא הפקעת שבוע אחרי זה? נכון? ואחר כך שם את הגרביים אחרות. אחרות בשביל... אז זה לא מדע מדויק.
אבל בוא נגיד דבר כזה. למשל, להיכנס למקום ברגל ימין, זה משהו שכן כתוב בדברי חז"ל. כתוב אפילו בהלכה שאדם יעשה כל מיני דברים, יעשה אותם עם יד ימין. אדם למשל נועל נעליים, בסדר, כדורגלים, נועלים נעליים. אז לפי ההלכה צריך לנעול נעל ימין תחילה. אחר כך לקשור את השמאל ואת הימין. הימין צריך להיות תמיד. ואיזה גרב למתחילים? הגרב גם כן ימין. ימין. ואפילו שמתקלחים צריך קודם כל את הראש ואחר כך יד ימין. תמיד הימין גוברת. למה? כתוב בזוהר שימין זה מרמז על חסד, וצד שמאל זה מרמז על דין. אז מה זה עכשיו במקלחת? משהו חדש שאני יודע. כן, לא, באמת, במקלחת. אז הולכים, שוטפים קודם כל את הראש, שהוא ראש האיברים. אוקיי. ואחר כך את יד ימין, ואחר כך את יד שמאל. יש, ממש בכל הדברים האלו יש הלכות על, על הסנטים. למה? כי העניין הזה של ימין תמיד טוב להגביר את הימין. ימין השם עושה חייל, כתוב בתהילים. שהימין תמיד זה הקטע של הגבורה, של החסד, של הרחמים, של הדברים הטובים. ושמאל זה הצד החלש, הצד הלא טוב. אז בגלל זה תמיד מנסים להגביר את הימין על השמאל. אז לקשור, לשים נעל ימין זה מצוין, להיכנס ברגל ימין זה מצוין. לחזור על אותם בגדים, זה כבר... זה כבר לא מצוין. זה גם לא כזה נראה לי אסתטי, אבל, אבל לא משנה. אבל בחיית האמונה, אז יש אמונות שהן באמת במשך השנים נקבעו בעם ישראל, וחז"ל אומרים שיש לפעמים מנהג שהוא יכול אפילו לגבור על ההלכה. אם המנהג הזה הוא לא סותר את התורה, הוא יכול גם לגבור על ההלכה. אז כל דבר הוא לגופו. מה שכן, אסור לעשות מזה יותר מדי, כאילו, להיכנס לעשות מזה אישו יותר מדי. זאת אומרת, אם עכשיו, נגיד, אתה לא שמת אותם בגדים שהיה לך פגישה מוצלחת, או שאתה כבר הגעת לאמצע הכביש, אז אל תחזור, תעשה את זה אחורה. למה? כי זה נקרא בתורה דרכי האמורי. היו עם שקראו להם אמורים, שהם היו אצלהם, כל דבר היה סימן. דוגמה, אם הצבי, אז לא היה רח... אז החמור, הסוס, היו לוקחים אותם. אם נגיד הוא לא הגיע בזמן שהוא היה צריך להגיע, אז אומר שהיום היום שלי יהיה מלחוס. או היה לו איזו הפסקה, איזה משהו בדרך עיכוב, זה אומר שאני לא אצליח בעסקה הזאת. זה נקרא דרכי האמורי. וזה כבר נקרא סוג של, כאילו, של עבודה זרה. כי זה הפוך האמונה. האמונה אומרת שאתה לא צריך להסתכל על הסימנים האלה בתור מקרים. מי שהוא נביא, מי שנגיד הוא מקובל גדול, ויש לו רוח הקודש, ויש לו רוח של נבואה, שזה בדור שלנו כמעט ולא מצוי, אז הוא יכול להגיד, הסימן הזה הוא טוב בשבילי, הסימן הזה הוא לא טוב בשבילי. אבל מי כמוך יודע, גם בתחום של הכדורגל, בכל תחום בחיים, שלפעמים דווקא העיכובים והקשיים, דווקא הם מביאים אותך למקום יותר טוב. הנה, אני יכול לספר. פיני הגיע אלינו ל... אני שחקתי בשמשון תל אביב לפני 25 שנה. פיני הגיע אלינו בנערים מהפועל תל אביב. עכשיו תראו מה זה השגחה פרטית של בורא עולם. פיני הגיע, אני חושב שאנחנו היינו נערים א', זאת אומרת זה גיל 15. הוא הגיע בגלל שלא היה לו מקום כל כך בהרכב, ולא הסתדר כל כך בהרכב של הפועל תל אביב. אז הוא הגיע לשמשון שזה כאילו פחות מהפועל תל אביב. אז זה קושי, נכון? בן אדם שלא מוצא לעצמו בקבוצה שהוא רוצה לשחק, הוא מגיע לקבוצה פחות, זה קושי. אבל מה רואים מזה? שדווקא במקום הנמוך הזה, פה הוא צמח, כל החבר'ה ששיחקו איתו בפועל תל אביב, לאף אחד אין מושג, לאף אחד אין מושג מי הם ומה הם, והוא דווקא שירד למקום נמוך, והוריד את עצמו, וניסה להצליח במקום שלו, דווקא במקום הזה, הוא עלה והצליח. אז לא תמיד מה ש... בוא נגיד רגע לצופים שלנו, שאם הם רוצים לשאול אותך שאלה כזאת או אחרת בכל נושא, הם מוזמנים ליצור איתנו קשר, הטלפון על המסך. יש לנו גם שאלות, נכון? שכחנו להגיד שיש לנו שאלות, מי שרוצה לשאול אותנו שאלות על סגולות, על עצות לחיי היומיום. המספר טלפון מופיע על המסך, אפשר בעזרת השם ליצור איתנו קשר, ואנחנו נשתדל לענות על הכל תוך כדי השידור. אז זה לגבי האמונות התפלות. עכשיו אני רוצה לדבר מה זה אמונה אמיתית, מה זה האמונה העיקרית. יש דבר שנקרא מאמין בחי העולמים וזורע. זאת אומרת, אם יש דוגמה חקלאי, יש לו אדמות, והוא יש לו דוגמה כמה דונמים, הוא הבן אדם היחיד שמאמין בכל החקלאים, בסדר? כולם זורעים אותו באותה תקופה. לכולם אחר כך באופן טבעי זה צומח, נכון? יהודי חייב להאמין שמה שאצלו צמח, אפילו שלעוד 100 חקלאים אחרים זה צמח, אצלו זה בהשגחה פרטי פרטית, בורא עולם שם עין על המקום הזה, והצמיח אותו בהשגחה פרטית עבורו. אפילו אם הוא ראה שיש אחרים שלא מאמינים. אבל הוא צריך להאמין שבורא עולם גזר עבורו בדיוק איזה עץ יצמח ומה הוא ייתן וכמה הוא ירוויח מזה וכו' וכו' וכו'. זה נקרא מאמין בחיי העולמים וזורע. זאת אומרת, אדם שרוצה לפתוח את המזל שלו, אדם שרוצה לעשות ולהצליח, הוא לא יכול לשבת רגל על רגל. אנחנו עוד מעט נדבר על כל עניין של המזל,
ומאיפה הוא נובע ומי קובע את המזל. אבל באופן כללי צריך לדעת שמזל הולך ביחד עם עשייה. אי אפשר לשבת רגע רגע ולחכות שהמזל ייפתח והטריס ייפתח ויכנס לי איזה שפע הביתה. אדם צריך ללמוד לעשות. ומי כמוך יודע שאתה בעבודה קשה, הגעת לאיפה שהגעת בתחום של הכדורגל, וכל אחד חזל לימדו אותנו, יגעת ומצאת, תאמין. אדם שמתייגע ועושה את ההשתדלות מה שהוא יכול לעשות, אם זה תחום הרפואה, אם זה תחום הפרנסה, אם תחום השלום בית, בכל העניינים בעולם, עושה את ההשתדלות שלו, ואז בורא העולם כבר מביא אותו לאיפה שהוא צריך להביא אותו. יש אחד מצליח יותר, יש אחד מצליח פחות, כל אחד לפי העניין שלו, לפי מה שבורא העולם גזר עליו. אז עכשיו אנחנו נדבר על העניין הזה של המזל. בוא ניכנס להבין מאיפה מגיע המזל. מה אתה חושב? מאיפה? יש מזל בחיים? מה אתה אומר? וואו, זה גדול. זה מילה גדולה, כי כמו שאנחנו מדברים בשיעורי תורה שלנו, שאנחנו נפגשים פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות, אז איך אומרים, למה דווקא לאנשים טובים, או אנשים שעושים מצוות, קורה להם דבר כזה או אחר, ולאנשים שלא עושים, אז מגיע להם השפע הזה. זו שאלה מצוינת. האמת שיש איזה תשובות, כמה וכמה תשובות גדולות מאוד, גם בגמרא, גם בדברי המקובלים, גם בזוהר. אבל בואו ניכנס דברים פשוטים לפי העניין שלנו. כל אדם בא לעולם הזה עם ייעוד מסוים. יש לו פה עבודה, תכלית מסוימת, שבשבילה הוא נברא. זה כפוף לגלגולים הקודמים שלו, כפוף למה שהוא עשה, לטוב או לרע, הוא בא לעולם הזה לתקן. ברגע שאדם הולך בדרך שהוא בורא עולם סמלה לעבורו, אז יש לו את האפשרות לתקן את הדברים בצורה יותר קלה. חלק מהתיקון של האדם זה לעבור דווקא במקומות שיהיה לו חוסר, שלא יצליח לו, שיהיה לו קשה. ופה האמונה שהוא נבחנת. כמה פעמים הוא הולך לתקופות בכדורגל, נגיד שאמרת זהו, אני נראה לי שמו על ה-X, העונה הזאת היא סגורה, נכון? כאילו זהו, כבר לא הולך, לא נפתח. יש לפעמים הרבה פעמים, תלוי כל אחד בעניינים שלו, שגם שהוא לומד תורה, גם הוא מקיים מצוות, הוא שומר שבת, זה יש לו ניסיון קשה עכשיו. לדוגמה, באדם בא לעולם הזה, אחד מהיהודים שלו, זה לכבד את ההורים שלו. באופן יותר מוגבר מאשר מישהו אחר. כי למשל, נגיד, אדם היה קומפלט, שמר מצוות, שמר שבת, תפילין, אחר כך גם, היה גם איש בעל חסד, בסדר? עלה למעלה אחרי 120, בורא לא אומר לו, תקשיב, מצוין, עשית את כל הדברים, פיקס. רק מה הבעיה? אחד מהדברים הכי חשובים בתורה זה כיבוד אבאים, זה בעשרת הדיברות. לא קיימת את זה. פגעת בהורים שלך, זלזלת בהם, העלבת אותם, אחר כך גדלת, כבר שכחת מזה. אבל להיכנס עכשיו למקום הטוב של גן עדן, אתה לא יכול להיכנס. עשית אבון כזה חמור, מה נעשה איתך? אז האדם מתחנן, ריבונו שלום, תן לי עוד צ'אנס. יאללה, תן לי זמן פציעות, תחזיר אותי לפה. ואני פה אוכל לתקן את זה. עכשיו, אם הוא יבוא בתור איזה בן יחיד להורים בקיסריה, שמפנקים אותו כל החיים, מה שהוא רוצה אומרים לו כן, הוא יוכל לתקן? איזה תיקון זה נחשב? אין בזה תיקון, נכון? כאילו, הוא צריך לעבור ניסיון כדי שהוא יוכל לתקן, כי אם יהיה לו כל קל, אז הוא לא תיקן בזה שום דבר. לתקן צריך לעבור אותו ניסיון, יורידו אותך לעולם, להורים שהם לא הכי מבינים, להורים שלפעמים יפגעו בך, ישברו אותך, יורידו לך את הביטחון העצמי, וכאן יהיה לך מאבק, וכאן תהיה לך אפשרות מצד אחד לתקן, מצד שני זה גם אתה יכול לקלקל, ואז אתה בעצם לא תגיע לייעוד שלך. לכן הרבה פעמים אדם עובר בחיים כל מיני דברים וקשיים, בשביל לתקן דברים שהוא עשה בעולם הקודם, שהוא היה בגלגול הקודם, שהוא היה בשביל להגיע למצב שהוא יהיה 100/100. לכן אנשים עוברים ניסיונות כאלו, ואחרים לא עוברים ניסיונות אחרים. למשל, יש בן אדם שנגיד, אין יהודי בעולם, רשע, אפילו רשע הכי גדול, רשע זה ראשי תיבות, ריבונו של עולם. גם ברשע יש את הריבונו של עולם. גם היהודי הכי רחוק בעולם יש בו גם טוב. אז כל אחד עושה מצוות, נכון? כל אחד, יש כאלה עוזר, יש בעל חסד, יש עוזר. יש 1,000 אנשים, 1,000 דוגמאות של אנשים שעושים מצוות כאלו ואחרות. מגיע להם שכר על מה שהם עשו? מגיע להם. אז בורא עולם משלם להם שכר לפי מה שהם עשו. הם עשו קצת, אז הם יקבלו בעולם הזה מה שהם חיפשו באמת. הם מחפשים כבוד, מחפשים כסף, מחפשים פרסום. השם נותן להם את זה. אבל אחר כך, אחרי 120, לא יכולים לדרוש כלום, כי לא עשית מה אתה רוצה, אתה לא חיפשת בכלל מה יש אחר כך. אבל אנשים צדיקים, זה באופן הפוך, הם כן חיפשו את העולם הרוחני, את הרובד הפנימי, את מה שיש מסתתר מאחורי כל מה שאנחנו רואים בעיניים שלנו, ויש גם עולם אחר כך. אבל הם גם עשו, כולנו בני אדם, כל בן אדם עושה טעויות, אז הם גם עשו טעויות וגם נכשלו.
אז הם צריכים לסבול על העוונות שלהם. אין אצל בורא עולם, אין שוחד, אין הוונטות. יש אחד מקבל. איך אפשר להתנקות מההיסטוריה הזאת? או, להתנקות מההיסטוריה, זה אנחנו... זה עוד שיעור בפני עצמו. איך אפשר לנקות מההיסטוריה? בקצרה, בכמה מילים. כי אתה יודע, יש אנשים שעושים טעויות, ואנחנו בני אדם. מה זה יש אנשים? יש מישהו שלא עושה טעויות? לא, יש יותר, יש פחות, יש ממודע, ויש גם מלא מודע לצורך העניין. אז מה עכשיו, הוא צריך לסבול, כאילו, אין בעיה, יום, יומיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, או 10 שנים, או כל החיים עד שהוא ימות, אולי צריך לעשות דבר, שתיים, אתה יודע, לקחת על עצמך, ואוקיי, בוא נבחן אותך אם באמת אתה לוקח את הדברים האלה ויוצא לדרך חדשה, או אם לא, אל תפקח אחר כך על זה שלא ניסינו. רבי נחמן מברסלב אמר משפט מאוד חזק. אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. זאת אומרת, אם אתה יודע שעשית משהו לא בסדר, תאמין שכמו שעשית לא בסדר, אתה יכול כנגד זה לעשות משהו טוב. אוקיי, אז איך אנחנו יודעים מה הטוב הזה, יפה, למשל? יפה, עכשיו השאלה טוב היא... טוב שלי זה לא טוב שלך, וטוב שלך זה לא טוב שלי. זה אתה צודק. או שלא מספיק, או שזה דבר קטן מדי, או שצריך לעשות... קודם כל, הטוב של כולנו הוא אותו טוב. לא מספיק. לא מספיק. קרא לזה. והרע, יש הרבה דברים שאנחנו מסכימים שהוא רע. נכון, מי שלא מבין להגיד את המהות של שבת, אז בשביל לנסוע בשבת זה לא נקרא דבר רע. נכון. או שיודעים, אבל לפעמים אי אפשר לו, כאילו... לא אי אפשר, הוא פשוט לא מודע עד כמה זה חזק. נגיד ביום כיפור הוא לא ייסע. נכון. יפה. אז זה תלוי במודעות של האדם. אבל יש דברים שכולנו מסכימים עליהם. שלפגוע באנשים, לצער אנשים, לבזות אנשים, להתנסה מעל כולם, לא לכבד אבא ואמא, לא לעזור למי שנזקק, אם יש לנו אפשרות. אנחנו כולנו מסכימים שזה לא טוב. אז כל השאלה של התיקון זה תלוי כפי הקלקול. זאת אומרת, אם באדם פגע... אז שיבוא אותו, כאילו, אתה יודע, לשבת מול... אותו רב או מול מישהו לדבר ולהגיד לו, תשמע, אני עשיתי 1, 2, 3, 10 דברים לא טובים, מה צריך לעשות בשביל לתקן אותם? יפה. כאילו דברים שגם אפשר לעמוד בהם, לא דברים שאפשר לעמוד בהם. יפה, שאלה מצוינת. אז בוא נגיד, בדור שלנו זה קצת בעייתי, כי יש הרבה, לצערנו, לא מעט בבות, או כאלה מתחזים, או כאלה שהם לא בני תורה אמיתיים, לא תמיד חכמים רבנים אמיתיים, שהם באים ואומרים לך, תקשיב, אתה רוצה לתקן את העבר שלך, תן לי סכום כזה וכזה, נכון? אז יודעים אל מי ללכת ומי לבקש. לא כל כך, עובדה שאנשים האלה הולכים עליהם הרבה. זאת אומרת, אתה יודע, יש חצר, יש יחצנים, יש זה, יש סיפורים, יש עניינים, אנשים מתלהבים ווואו וואו וואו. אז יש כל מיני דברים כאלה שצריך להיזהר מהם. אבל אם אדם הולך לרב אמיתי, לתמיד חכם אמיתי, שיושב ולומד תורה, והולך לפי ההלכה, והולך לפי דברי המקובלים, אז הוא באמת מקבל את האפשרות הזו לתקן, הרב אומר לו, תקשיב, עשה לך הרב והסתלק מן הספק. באדם לא יודע רגע מה הדברים שעשיתי שהם באמת חמורים. והוא מתחיל לפרוס לפני הרב, תשמע, חיללתי שבת ככה וככה, הלכתי במקומות שאסור לי ללכת. עשיתי, גזלתי, עקצתי, עשיתי ככה וככה, איך אני יכול לתקן? כל דבר בעולם יש לו תיקון. ולא רק שיש כל דבר יש לו תיקון, גם אם האדם זוכה לתקן את זה, אז הוא עוד בעולם הזה, הוא לא צריך לקוט ל-120. עוד בעולם הזה שהוא רק מתחיל לתקן, רק מתחיל לתקן את הדברים הלא טובים שלו שהוא עשה, כבר בורא עולם מתחיל לשלוח לו שפע. כבר מתחיל להיפתח לו דברים. כי כל הטעם של הסגירה שבורא עולם סגר למישהו, זה מכיוון שהוא רוצה ללמד אותו לקח, כדי שהוא לא ימשיך להתנהל באותה טעות. אם באדם דוגמה, איש עסקים, בעסקים שלו הוא עוקץ אנשים אלימים ועל שמאל. אז אם הכל יהיה בסדר אצלו, מה יגרום לו לעצור רגע ולהגיד, רגע, אולי אני צריך לתקן את הדרכים שלי, אולי משהו לא בסדר אצלי. אם יהיה לו רק שפע, אז הוא לא יעצור, נכון? מה גורם לו לעצור? בעצם האיסורים שמגיעים אליו, בבית, בבריאות, לא משנה, מה בורא עולם בעצם עושה לו סטופ. רגע, משהו לא בסדר אצלך, בוא נעצור. ואז אם האדם הזה יש לו שכל, ויש לו קצת אמונה, אז הוא יגיד, רגע, בוא נלך לאיזה רב, איזה מישהו, לא שיפתח לי בזוהר, יפתח לי בקבלה ויגיד לי מה, זה בריחה מאחריות. אז שנייה רגע, אז מה הילדים המסכנים, שבין 3 חודשים, או 2, או 5, או 7, שהם לא יודעים, עוד לא התחילו לדבר, והם כבר נופל עליהם מחלה כזאת או אחרת. אוקיי, הבנו שאנחנו הגדולים, עושים טעויות, אנחנו... מודעים או לא מודעים, או יודעים, או לא בכוונה, או אנחנו אנשים גדולים לזה. ולבין 3 חודשים שהוא עוד לא יודע מי נגד מי, עוד לא מבין מי נגד מי, או לבין 2 כבר במחלה כזאת או אחרת, נפוצה, נדירה, או דבר כזה או אחר. מה הוא עשה שהוא יהיה בתוך הדבר הזה? שאלה מצוינת. זאת אומרת, אתה אומר מלא באדם יותר מבוגר שהוא סובל, הוא סובל על העוונות שהוא עשה, בסדר. ילד בגיל 2, 4, 5, מה הוא עשה שהוא צריך לסבול, נכון? אז האמת היא שקודם כל, עד גיל 13,
הוא הרי לא חייב במצוות בכלל. אז גם אם התינוק בן שנה נסע עם ההורים שלו בשבת, הוא לא חייב על זה, הוא לא נהנה של מה שהוא עשה פה. אתה בתור אבא, אני בתור אבא, כל אבא נורמלי, כל אמא נורמלית, יודעים שאין סיבה בעולם להניש ילד, אתה לא תתן עכשיו מכות לילד בגיל 4, בגיל 5, שהוא לא יצליח להרים שק תפוחי אדמה, נכון? זה כאילו לא, זה אכזריות. אז ברור שברור עולם שהוא אב הרחמן, שהוא ברא בנו מידת הרחמים, אם הוא כבר מחליט לגרום לילד קטן לסבול, יש לזה טעם, יש לזה סיבה, זה לא סתם קורה. למה זה, מה הסיבה של זה? כמו שנתנו מקודם דוגמה להורים. לדוגמה, בן אדם היה בגיל 19-20, נסע לבילוי עם חברים, וזה, וקורה לפעמים, קצת שתה, קצת זה, פגע באיזה בחור צעיר, פגע באיזה מישהו בכביש והרג אותו. בסדר? זה עבון חמור. בוא נעבור רגע לקליפ, ואנחנו מחכים לשאלות שלכם. המספר טלפון על המסך. מחכים לכם. אם נכשלנו בדרכנו, סלח לנו אב יקר. אם רק בתפל עסקנו, הזנחנו את העיקר. היום רוצים אנו אליך, אל דרך הישר. מקווים בכל ליבנו שעוד לא מאוחר. מה נספר לך יושב מרום, ומה לך נאמר? הלא מנגד עיניך דבר אינו נסתר. שמיים נצעק אתה מלך. ממצולות קוראים אליך כל יכול, ביתן והכל אבותינו תחמול, שיפתחו שערי שמיים נצעק אתה מלך. אתה מלך, אתה אתה מאמין שיש יצור קוסמי, אתה מאמין בקסמים, מבחינתי, איך שאני רואה את זה. אתה מאמין בקסמים? לא יודע. אבל זו המציאות. קיימים אנשים כאלה ויש רמות של אמונה. הם בדיסוננס. כן, אבל אני יכול... תגיד לי, דן, שאלה מה יקרה אם הקסם או היצור הקוסמי הזה יום אחד יפגוש אותך. לחזור עם תשובה עם הרב אהרון לוי בעונה חדשה ומרתקת. יום שלישי ב-11 בלילה. שלום לכולם, חזרנו ואנחנו נמשיך עם התשובה של הרב בקשר לשאלה הקודמת. שאלנו לגבי ילדים קטעים, למה הם סובלים? למה מגיע להם? למה מגיע להם? קודם כל נתחיל עם זה שלא מגיע להם וכן מגיע להם. לא מגיע להם מצד מה שהם עכשיו. ברור שילד בן שנה לא צריך לסבול. הוא לא עשה שום דבר בשביל לסבול. כן מגיע להם לפי הגלגול הקודם שלהם. כי נתנו דוגמה, אם ילד נסע, בחור צעיר, או אפילו מבוגר, נסע ופגע במישהו בטעות, וגרם לו נכות לכל החיים, או חלילה הרג אותו, אפילו זה היה בטעות, הוא לא נסע בכוונה. אז גם אם אחר כך הוא עשה מה שעשה, ותיקן וכו' וכו', אבל לא תיקן בשלמות,
עלה למעלה, תשמע, יש לו, הרג ילד בשוגג, הרג מישהו, הציל מישהו, עשה אותו נכה, זה לא משהו פשוט שאתה יכול להעביר אותו כאילו בלי כלום. אז עכשיו כדי לתקן את זה, הילד הזה צריך לעשות בחזרה לעולם הזה, ולעבור את אותו סוג שהוא גרם למישהו אחר, הוא חוזר באותו, זאת אומרת, הוא חוזר בתור נשמה, בגוף של ילד, אבל זו אותה נשמה שחטא, מה שהוא פגם, הוא חוזר בחזרה, הוא צריך לעבור קצבה מסוימת של איסורים, בשביל לחפר על מה שהוא עשה, וברגע שהוא עולה, אז הוא נקי ממילא. אז הילדים האלה הם נקיים וטהורים לגמרי. טוב, הגיעו אלינו כמה שאלות. בואו נתחיל בשאלה הראשונה. ראיתי שחקן כדורגל, ראיתי שחקני כדורגל ששמים ספר תהילים בגרביים. האם זה סגולה או דבר שאסור? אני לא הייתי שם... אתה לא היית שם אבל תהילים? אבל לא, אבל גם... אני חושב ש... שמעתי על הדבר הזה. האמת שאני הייתי שם תהילים, משחקים חשובים. אתה יודע, אבל אומרים שזה תהילים, זה מאוד רגיש. אתה שם את זה ברגליים, בכפות, לא בכפות רגליים, בגרב, זה מזיע, זה... וגם על זה אנחנו יכולים לנתח את זה. האמת שאני הייתי שם, בתמימות, הייתי שם, לפי משחק חשוב, הייתי שם תהילים בגרביים. תהילים קטן, זה שם אותם בגרביים. עכשיו, ברור שזה, מבחינת ההלכה, ברור שזה אסור. כי זה מקום שהוא... אז עובד זה שמשחקים בשבת, אבל נגיד, נעביר את זה, נגיד שהיה משחק ביום חול. אבל הגרב בלאה זהה, והגרב זה לא, זה לא מקום שטיילים צריכים להיות שם. אבל אנשים, אתה יודע, עשיתי את זה בתמימות, כאילו אמרתי, אני צריך את העזרה של בורא עולם. אז היום בלי תמימות מותר או אסור? אסור. אוקיי, שאלה שנייה. אבל אם באדם עושה את זה בתמימות, בלי שהוא שמע שאסור, זה כן יכול להביא לו ברכה, כי בורא עולם אוהב את, את התמימות, את הפשיטות של האדם. אוקיי. אבל אל תשים טיילים בקשה. אין לי, אין לו משחק כדורגל. כתוב שהשבת היא מקור הברכה, האם זה עניין סגולה או שמדובר בציווי מהתורה? קודם כל זה ציווי. וגם זה סגולה. אם עכשיו הייתי יכול לסדר לך להיכנס עכשיו לרבי חיים קניאבסקי, רבי דוד אבוחצירא, נגיד אבא בסאלי היה חי איתנו, היינו עושים איזה קבלת קהל, ככה VIP, נכנסים אליו ככה ברכה לשם איתו כמה דקות, איך היינו מבסוטים? מה, הצדיק הזה יכול לתת לי ברכות? חבל על הזמן, נכון? על שבת כתוב, ויברך אלוהים את יום השביעי. בורא עולם בכבודו ועצמו, לא צדיקים בשר בדם, שעם כל הכבוד להם הם צדיקים, הם בשר בדם. בורא עולם בכבודו ועצמו ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. בורא עולם בכבודו ועצמו מברך. אתה מה זה ברכה של בורא עולם? הוא הרי בשנייה יכול לפתוח לבן אדם את כל השפע ואת כל העניינים. זה ברכה של בורא עולם. חוץ מזה, הזוהר הקדוש אומר, שבשבת יש סגולה שהיא כמו צינור לכל השבוע. מיני מתברכים כל שיטה יומית. זאת אומרת, שבת זה המעיין שממשיך שפע לכל השבוע. בגלל זה אדם ששומר שבת, גם מי שקשה לו. הרי אתה זוכר לפני שהיינו בקבוצה. אז מי שלא יודע, אנחנו שחקנו ביחד בנערים ובנוער. פיני ואני, והיינו... שנינו היינו הכוכבים של הקבוצה, הקפיצו את שנינו לבוגרים בגיל 16 וחצי, 17. ואז אני התחלתי תהליך החזרה בתשובה שלי, וכמה חודשים התלבטתי אם לשמור שבת או לא לשמור שבת. היינו גם שנינו אוהדים הפועל תל אביב, אתם רואים עד היום הוא עם חולצה אדומה, הוא לא מתנתק מזה. אז לאט לאט גם ויתרתי על הפועל תל אביב, וככה לאט לאט ניסיתי לשמור והשתדלתי, והיו קשיים, אבל בסופו של דבר בורא עולם עזר לי והחלטתי לוותר על הכדורגל בשביל השבת. ואני אומר לכם את האמת, ואפילו פיני יסכים איתי. אני לא חושב שעשיתי טעות, נכון? לא. מישהי כותבת, אני עומדת לקראת לידה מאוד, ומאוד מפחדת, מבקשת סגולה לידה קלה. או, ברוך השם, שיהיו תמיד בשורות טובות. וילדים, לידות, וילדים בריאים. שיש שפע, זרע של קיימה, בעזרת השם יתברך. יש כמה וכמה סגולות שהצדיקים והמקובלים כתבו. נגיד בקצרה, חשוב מאוד להגיד את מזמור קוף בתהילים. מזמור לתודה. זה מזמור מאוד קצר, וזה מזמור מאוד מסוגל לישועות. טוב להגיד אותו לפחות 7 פעמים. יש סגולה להגיד אותו 7 פעמים לכל מיני צרות. ביום, בחודש, בשבוע. ביום. עכשיו היא עומדת לפני לידה, מה יש לה לעשות? שתגיד, אין לה מה לעשות, שאני לא עובדת עכשיו מן הסתם. ואם היא תקרא 5 פעמים ולא 7? לא, יש עניין דווקא 7. 7 זה מספר מזל ביהדות, זה דווקא להגיד 7 פעמים. למה מזמור לתודה? לתודה זה אותיות תולדה. לידה זה המזמור הזה. אומר הזוהר שיש מזמור חף. יש מזמור חף בתהילים, שזה גם כן סגולה ליולדת להגיד אותו. כמה שיותר פעמים, זה ברכה גדולה. יש ספר שנקרא שמות הצדיקים.
הרבה נשים לפני לידה, אפילו במהלך הלידה, היו אומרים שמות של צדיקים. רבי נחמן ברסלב כותב שזה יכול להביא לישועה גדולה לבן אדם. להגיד, אברהם, יצחק, יעקב, מי שהיא זוכרת, הרמב״ם, הארי הקדוש, רבי נחמן, הבעל שם טוב, הגאון מווילנה, בן איש חי, להגיד שמות של צדיקים, להגיד, רק את השמות שלהם זה כבר ממשיך. ועוד דבר קטן, כתוב שלקחת איזה חתיכת עץ מקבר של צדיק, חתיכת עץ, משהו שצומח מעל קבר של צדיק, יש במירון, יש בהרבה מקומות, ולשים אצלה בארנק, או בכיס. זו סגולה מאוד גדולה לדק עליו, בעזרת השם שתבשר לנו בשורות מספרות. אמן. עוד שאלה, אמא שלי קנתה דירה לפני שנה, ועד היום תהליך הקנייה התעכב, האם יש סגולה לרכישת הדירה במהרה? כן. שתעשה כל יום 10 דקות. לא יותר. אם רוצה יותר, תעשה יותר. מינימום 10 דקות, שתתפלל בלשון שלה, תבקש שיבנה בית המקדש. שיבנה בית המקדש, ושתגיע גאולה ברחמים, בלי מלחמות. יש לה איפה לקרוא את זה, או שהיא... לא, בלשון שלה. בלשון שלה, שתבקש על חורבן בית המקדש, שיבנה בית המקדש, כי יש כמה צדיקים שדיברו על זה, שסגולה גדולה שאדם מבקש על בניין בית המקדש הגדול, אז במילה גם בורא עולם מזכה אותו לבנות הבית הפרטי שלו. טוב, אנחנו נצא לקליפ, ואז אנחנו נמשיך עם השאלות. לפחות יצאנו לקליפ עם חיוך. איזה שוואו, השתבח שלך. השתבח שמה. היי, מה העניינים? השתבח שמה. השתבח שמה. השתבח שמה. טוב, חזרנו חברים.
וואו, יש פה הרבה שאלות. אני מקווה שאנחנו נעמוד בכמה שיותר שאלות עד שיסתיים התוכנית. מקסימום, אנחנו נסגור איתך כבר לפעם הבאה. לשבוע הבא. לא, שבוע הבא יש לנו פה בעזרת השם. שבוע הבא יגיע לפה היהודי היקר, שאתה איתו נתנו בשיעורים, עדי לאון. הוא שיהיה לכם בהצלחה איתו. הכוכב. אני בטוח שיהיה מאוד מעניין ויהיה אקשן איתו. טוב, שאלה, הילדים שלי מורכבים עם השידוך שלהם, הבן הקטן בן 26 והגדול בן 35, ועדיין לא התחתנו, בעבר היה לנו סכסוך עם השכנה, האם זה קשור, ואם לא, יש סגולה למנוע עיכוב. קודם כל יכול להיות שכן, יכול מאוד אפילו להיות שכן. אז בוא נקצר גם כן, נגיד שאם זה כן, אז מה היא צריכה לעשות? ואם זה לא, אז... כי לא, כי צריך לדעת שכן, בגלל שיש לפעמים שאדם מקפיד על משהו, אז מה התחלה להביא לה בקלאווה? צריכים לנסות לפייס אותה, לא, צריך לנסות לפייס עד כמה שאפשר, וצריך באופן פרטי לבדוק אצל רב, אצל תמיד חכם, מה העניין של הילדים, למה הם מורכבים. אין עיכוב בעולם סתם, נכון? מה למדת בשיעור שבוע שעבר? אין עיכוב, סתם לא קוראים דברים. כל דבר יש לו טעם ויש לו סיבה. בורא עולם מעכב כי הוא רוצה לפתוח. הוא רוצה לפתוח, אבל הוא רוצה שאדם יזיז משהו כדי שהוא יוכל לפתוח לו ביתר סל. אבל חשוב מאוד לפייס, כדי שלא יהיה מישהו איזה... משהו עליה. פדע, כן. בשבוע הבא יש לי רעיון עבודה במקום שאני מאוד רוצה לעבוד בו. האם יש סגולה למצוא חן ועל ידי כך להתקבל? כן. יש סגולה גדולה מאוד מבעל הספר, המקובל האלוקי, שהוא כותב את זה בספר חסידים, הוא כותב שלשים את היד... יד ימין על המצח, ולהגיד שלוש פעמים את הפסוק, אשיבה לי ססון אישאיך, ורוח נדיבה תשמחני. זה פסוק מתהילים. אשיבה לי ססון אישאיך, ורוח נדיבה תשמחני. שזה אומר, ריבונו שלם, תן לי, שאני תשמח אותי, ססון, תן לי את הישועה שאני אשמח בה, ובעזרת השם, אומר הצדיק הקדוש הזה, שברגע שתשים את היד על המצח, תגיד שלוש פעמים את הפסוק הזה, לפני פגישה חשובה, זה ייתן לך חן. לפני כל פגישה אני אעשה את זה. לפני כל פגישה, כן, נרשום לך את הפסוק, תגיד אותו. יש לך פגישות חשובות? יש גם, לא כולם, יש גם. להגיד את זה. ולהגיד מזמור לתודה שבע פעמים. תדעו לכם, מזמור לתודה שבע פעמים, זה דבר בדוק ומנוסה להמשיך ישועות לאדם. אבל עוד פעם, זה שבע פעמים. אתה יודע, אנחנו אנשים בסוף עובדים, ילדים, משפחה. זה לוקח, תקשיב, מזמור לתודה. החיים, אתה יודע, הנה, אני רוצה לעשות את זה לצורך העניין. שבע פעמים, אני לא יודע אם אני יכול לעשות את זה. מה אתה אומר? לא יודע אם יכול. אני מפתיע לך שאתה יכול, אתה יודע למה? למה? כי המזמור לתודה עצמו לוקח חצי דקה. שבע פעמים, זה אומר... שבע פעמים ברצף, וזה... שבע פעמים, זה מה שהתכוונתי. מה שבע פעמים? במשך היום? אני לא יודע. שבע פעמים, לא, שבע פעמים ברצף, זה לקח לך שתי דקות ועשר שניות. אפשר להשקיע? אפשר להשקיע. יופי. מצוין, עכשיו ייתן לך עוד משהו להשקיע, טוב? תשלח רגע, תשלח לי, דיברנו על זה מקודם. היה לי איזה חבר שהיה שולח לי כל בוקר, צהריים, פעם ביום, לא משנה, בוקר, צהריים או ערב, פרק תהילים. שולח, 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 פתאום נעלם, שבוע לא שולח, שלח לי פרק תהילים כל יום, ואז יהיה בטוח שאני אקרא את זה. אתה מפיל עליי כאילו פרק תהילים? תשלח לי. טוב, אני אשלח לך אבל עוד משהו, אם לא אכפת לך. תשלח לי עוד משהו. טוב, אני אשלח לך עוד משהו, ואני רוצה שכל הצופים שלנו, בעזרת השם, ישתדלו מאוד לקיים את זה. כתוב במקובלים, שאחת המצוות שממשיכות שפע מאוד גדול לאדם, זו מצוות הנחת תפילין. הנחת תפילין זה מניחים הרי שבע, כאילו, אם הקשר מלמעלה זה שמונה. שבע פה, ואם הקשר זה שמונה. שמונה זה למעל הטבע. מספר שמונה זה מעל הטבע. כי הטבע הוא מורכב משבעה ימי השבוע. שמונה הוא בעצם מעל הטבע. אז כתוב בספרים הקדושים שברגע שאתה ממשיך את הקשר הזה שהוא קושר את עצמו עם בורא עולם, אז בורא עולם ממשיך לו ישועות למעלה מהטבע. רק מה הבעיה של התפילין? אחת מהבעיות, שאנשים חושבים שבשביל להניח תפילין, צריכים להתפעל עכשיו לתפילת שחרית שעה. ואין לו זמן בבוקר עכשיו. לא כולם קמים כמוך במוקדם. ב-5 בבוקר. וזה יש אנשים שהם קמים וישר רוצים לעבודה. אז שלח לי, ב-5 בבוקר יש לי הרבה זמן. תפילין אתה רוצה שאני אשלח לך? לא, שלח לי את הפרק זה ואת מה שאתה רוצה להוסיף. מניחים תפילין. אומרים שמה ישראל, מורידים. מי שלא יכול להתפלל ואין לו זמן, תפילה לא קשורה לתפילין. זה אולי נשמע אותו דבר, זה לא קשור לתפילין. שלח לי גם תפילין לתפילה. תפילין הנחת היום? לא. לא. או, הנה יש לנו עכשיו בשידור אחרי הנחת תפילין. בסוף השידור. אחרי, בסוף השידור, אתה מוכן להניח תפילין? כן. בלי נדר? אפשר באולפן לארגן לו תפילין לידי הצדיק שלנו?
הצוות, יופי. הנה, יצא לנו, זהו, אפשר לסגור את זה, נלך הביתה. לא, יש לנו עוד. בואו נכבד את השאר האנשים שיש להם עוד שאלות. האם יש סגולה לאנשים שאין להם ילדים? אנשים שאין להם ילדים, כן. יש כמה סגולות מאוד חשובות. כתוב מהבן איש חי, וגם רבי נחמן מברסלב כותב את זה, לאכול בליל שבת תפוח. ליל שבת, יום שישי בלילה, לא משנה, בתוך הסעודה, אחרי הקידוש, לא משנה. תפוח. תפוח. לא משנה, ירוק, אדום, לא חמוץ, משנה. מתוק. לא, עדיף שיהיה מתוק, שהילד יהיה לא, מתוק, בסדר, שלא יעבור לדעת החמוצה. יש תפוחים גם ירוקים לא, לא, חמוצים. לא, עדיף שיהיה מתוק, אבל לא משנה, עיקר לאכול תפוח. נעשה גם את זה עם דבר, שיהיה עוד יותר, עם סוכר. כי למה? כי תפוח יוצא בגימטריה פרו ורבו. פרו ורבו יוצא בגימטריה תפוח. אז זה חשוב מאוד לאכול תפוח, זה יכול מאוד... מתי אמרת? להביא, ליל שבת, יום שישי בלילה. אתה רוצה להביא עוד ילדים? יש לך עניין? לא. לא? אז יום שישי בלילה לאכול תפוח. חשוב מאוד מה שאמרתי מקודם לגבי האישה שהיא כבר בהיריון, גם מי שלא בהיריון, להשיג חתיכת עץ מקבר של צדיק. חתיכת עץ מקבר של צדיק, זה מסוגל מאוד. יש היום מוכרים בחנויות את האות ה', אות ה' בצורה של כסף, כי רבי נחמן מברסלב כותב שה' מסוגל להולדה. למה? כי כתוב, היי לכם זרע, שאברהם, הרי אברהם אבינו היה הראשון שהוא בעצם אבי האומה. לא היו לו ילדים. הוא ביקש מבורא עולם שייתן לו ילדים. ואז לפי המזל שלו לא היה צריך להיות לילדים. ואז בורא עולם אמר, לא קוראים לך אברהם, מעכשיו קוראים לך אברהם. הוא הוסיף לו היי. וגם שרי, קראו לה שרי בהתחלה. אז הוא החליף לה את היוד בהי. מעכשיו יקראו לה שרה. אז ההי זה סגולה להולדה. והיום יש את זה בהרבה חנויות כסף, היי שאסורה מכסף, שתישא את זה אצלה. יחד עם התפוח, יחד עם חתיכת עץ מהבית אלמין, ובעזרת השם, יהיה ישועות. טוב, נשאר לנו עוד קצת זמן. על מה נדבר? או, בוא נדבר על משהו מאוד מעניין. נעשה לנו ככה סיכום של העניינים. למדנו, ודיברנו, ודיסקסנו על זה שבעצם המזל הכי גדול בעולם, זה המזל שבורא עולם נותן לנו. לכל אדם יש את המזל שלו, שבורא עולם ייעד עבורו, כפי התיקון שלו שיש לו בעולם. למשל, יש דברים בחיים שאדם יכול לשנות במזל שלו. יש דברים. זה בעזרת השם בתוכניות הבאות נסביר איך אפשר לשנות מזל. אבל יש דברים שקבועים במזל של האדם, שגם אם הוא יעלה וירד, הוא לא יכול לשנות אותם. אתה יודע מה למשל? הורים. אתה יכול לשנות את המזל של ההורים שגדלת איתם? זה המזל שלך להיוועד להורים כאלה. בשכונה כזו, בסביבה כזו, אתה יכול בגיל 5-6 להגיד להם, זהו, אני עובר דירה? לא, יכול, נכון, אי אפשר. אבל זה שנולדת להורים כאלו, בסביבה כזאת, וכתוצאה מזה, גם עברת דברים מסוימים בחיים, זה מזל טוב בשבילך. נראה לך בעיניים כמזל רע? זו טעות. זה מזל טוב בשבילך, כי בורא העולם קבע שזה הדרך, וזה המסלול, שדרכו ורק דרכו תוכל להגיע לייעוד שלך. אנחנו לא יודעים מה הייעוד שלנו, רק בורא העולם יודע מה הייעוד שלנו. אנחנו צריכים, אבל זה דברים שצריכים לדעת שחשוב מאוד ללמוד אותם. זה לא משהו שאפשר רק בשידור אחד בטלוויזיה לצאת את החובה. שזה עושים שיעורים, מזמינים רבנים, שהם יתלמדו על הדברים האלה. מה אנחנו לומדים בשיעורים? הדברים האלו, איך לכבד, איך לא לצער אנשים, איך כל מיני צינורות של שפע. ואתה, בעזרת השם, יש לנו עכשיו אפשרות, איך הידברות, להזמין שיעורים שלנו. וזה בלי עלות, שיעורים שתבח שמו לעד, מחייכים, הנה יש לנו פה עדות, נכון? שיעורים מחייכים, אפילו פיני, אפילו פיני, בשיעור הראשון שהוא הגיע לשיעור שלי, אז אמר לי, תקשיב, תעשה טובה, חצי שעה, גג אני בבית, אני לא יכול לשבת יותר מדי זמן. השיעור השבוע הוא ישב שעתיים ורבע, הוא זז מהכיסא, נכון? וגם נתנו לו עוגות בדרך לזה, אבל הוא נשאר שעתיים ורבע. אז כל מי שרוצה את השיעור שלנו בבית שלו, זה פותח, זה מביא ישועות, ברוך השם. שיעורים מעניינים, כלילים. בדוקה ומנוסה. יכול להזמין אותנו דרך המספר שמופיע על המסך, דרך הידברות, ואנחנו נגיע בשמחה, והשם יעזור לנו שנזכה תמיד, בעזרת השם, עם פיני ביחד. איתי ביחד. ועם הרבה אומנים ושחקנים שיגיבו לפה, שנזכה בעזרת השם להיות צינור. לעזור לאנשים. צינור שימשיך ישועות להרבה אנשים. זה מה שאנחנו רוצים.
טוב, בואו נסכם ונברך את כולם. שבוע טוב, לבריאות. תספר להם שנכנסת, איך שנכנסת לאולפנים של התאפרות, כבר בא אליך מישהי, רפיני, תראה, עוד נכנסת רק דקה, כבר עשו עם חרב, אני רוצה ברכה לבן שלי. צילמה אותך, שתיתן לה ברכה. עשית מי שברך, בדקה שדרכת בהידברות. לא יודע אם תהיה פה עוד כמה שידורים, אתה תהיה בבא פיני. אולי אני אשים לי. יש לך עבר גם ששחקן בטורקיה, זה בכלל, לעשות לך חכם באשי. אז בוא נברך את כולם לשבוע טוב, לברכות, למצוות, לאושר. שמחתי להיות כאן. אני מקווה שזה ילך ויעמיק וימשיך. ואנשים גדולים ומכובדים גם יגיעו לפה, וגם הקהל הרחב והקדוש שימשיך לראות ולענות וליהנות. בוא נודה גם לניר קפטן, האורך של התוכנית שלנו, ולהידברות, שנתן לנו את הבמה הזאת להפיץ את האור הזה של האמונה, של השמחה, של בן אדם לחברו, של השבת. זה מה שאנחנו רוצים, ברגע שאנחנו נהיה טובים לאחרים, שאתה נותן טוב, נהיה טוב. בוא לה נמשיך לך טוב. ובעזרת השם ניפגש שבוע הבא, עדי לאון יהיה איתנו, נשמע כמה סיפורים מבית האח הגדול ונכניס לו את השם הגדול בעזרת השם. שיהיה לנו שבוע טוב, ברכות וישועות לנו ולכל עם ישראל.